כמו הוראה של הרבי ללמוד בבין המצרים ועניינים של בית הבחירה, אני רוצה להתייחס להלכה ברמב״ם בפרק הראשון של בית הבחירה, הלכה ט"ז. שם הרמב״ם כותב, מהגמרא במסכת יומא, שהיו מלבנים את המזבח פעמיים בשנה. ואיך היו מלבנים אותו? היו לוקחים מפה, והיו מלבנים ממפה. הראב"ד מיד קופץ ואומר, מה פתאום במפה? בכפיס של עץ. הראב"ד הבין שהסיבה שהרמב״ם לא אומר שהיו עושים את זה בכפיס של ברזל, זה רק בגלל שלא רוצים לפסול וגום את האבנים. אבל כפי הנראה, לרמב״ם היה נימוק אחר, כמו שאנחנו נראה בהמשך. נשאלת השאלה, אם אתה שם פעמיים בשנה סיד על המזבח, אז אתה הולך ומגדיל אותו במילימטר, שתיים כל פעם. והרמב״ם פוסק בפרק ב' של בית הבחירה, בהלכה השלישית, ואין להוסיף על מידתו. נו, אז אני כבר רואה בין ריסי עיניכם שאתם אומרים, זה נקרא להוסיף על מידתו? המזבח, מזבח, הוספתי פה מילימטר, שם מילימטר, עוד שנה, עוד מילימטר, עוד מילימטר, עוד שנתיים, עוד מילימטר, עוד מילימטר, אבל 410 שנים, אני אומר, אתה מוסיף מילימטרים כל הזמן. אבל בלי זה גם כן, אני חושב שזה לא נכון השיקול הזה. למה? כי הגמרא אומרת בחולין פי ג' שכשהיו מקריבים על המזבח, הרי יש לנו בעלי חיים שאנחנו צריכים את הדם שלהם לחסות, כמו למשל עופות וחיות, צריך לחסות את הדם שלהם. ואף על פי כן, כשהיו מקריבים נגיד ציפורים על המזבח, יונים על המזבח, לא היו מכסים את הדם. אומרת הגמרא, למה לא היו מכסים את הדם? משום שאם שפך את הדם ותשים עליו אפר, צריך להיות, זה כיסה הוא באפר, בית אפר, אפר מלמטה, אפר מלמעלה. אז אתה יוצר פה עוד עובי למזבח. זאת אומרת, הקצת אפר הזה שאתה שם ועליו אתה שופך את הדם, אתה יוצר פה עוד עובי למזבח, וזה בעצם הגדלת את גודל המזבח. זה מה שאומרת הגמרא. ולכן היא אומרת, לא מכסים דם של קודשים. לא מכסים, בגלל זה. לא שייתם על המזבח. יש מליקה שעושים. יש, כן. גם צריך להידח. בטח, דעוף, כן. אז יש, הגמרא אומרת, אז לכן לא תכסה. אז אתה רואה שאפילו דבר מאוד קטן, כמו קצת חול שנשים על המזבח, זה גם כן בגדר של איסור. אבל האמת היא שבגוף העניין, בסדר, אני שואל, למה מבטלים מצוות עשה מהתורה וכיסאו באפר? למה? הרי הגמרא אומרת בזבחים סמך א', שאת המזבח הגדילו בארבע אמות לדרומו, ומותר להגדיל את המזבח עד 60 אמה. הגמרא אומרת, כשם שמקדש 60, ככה מזבח 60, אפשר להגדיל אותו. אלא מה תתרץ לי? תגיד לי שמה שכתוב זה אולי כאשר המזבח כבר יהיה בגודל של 60, ואתה עוד תשים שם דם ואפר, אתה תגדיל אותו. אבל זה קשה להגיד את זה. למה? מכיוון שאפשר תמיד לדאוג שהוא יהיה פחות מ-60 כדי לא לבטל מצוות עשה מהתורה של כיסאו באפר. אז למה מבטלים את זה? אז נראה לי שכל האיסור הזה זה לא איסור של דיעבד. מותר להוסיף על המזבח. מותר להגדיל אותו, כמו שאומרת הגמרא בזבחים, שמותר להגדיל את המזבח עד 60 אמה, זה בסדר להגדיל. אבל הבעיה היא זה שלכתחילה לא מגדילים אותו בשום אופן. למה? משום שיש לנו פסוקים של מחזקאל שלומדים מהם שזה צריך להיות מידה נורא מדויקת. הרמב״ם למד שבדיעבד אפשר להגדיל, לכתחילה לא. תראו את הלשון שלו בפרק ב' הלכה י"ז, מידת אורכו של המזבח ומידת רוחבו ומידת קומתו אין מעכבים. זאת אומרת, זה לא מעכב. זאת אומרת, לך תחילה, אל תגדיל אותו, שיהיה בדיוק בגודל, אבל זה לא מעכב. ככה למד פשט הרמב״ם, שאם תרצו להגדיל, תוכלו להגדיל, אבל זה לא לכתחילה. הראש.
בפירושו למשניות, מסכת מידות, פרק ג' משנה ד', מפרש שהיו מגרדים את הסיד לפני, ואחר כך היו צובעים. אבל לכאורה, אם הרמב״ם היה סובר ככה, אז הרמב״ם היה צריך לכתוב לך שמגרדים. הרמב״ם לא כותב שמגרדים. אם לא כותב שמגרדים, כנראה שלא היו מגרדים, היו שמים עליו. אז פה אני רוצה להגיד את אשר נראה לעניות דעתי. אני חושב שאלה שמתעסקים בבנייה יסכימו, יש כמה סוגים של סיד. יש סיד שהוא כמו סיד עבה, כמו קיר, סיד. עושים קיר. ויש סיד שהוא יכול להיות ממש ממש נוזל כמו חלב. הסיד הזה שהוא ממש סמיך, זה סיד שכדי לשים אותו על הקיר אתה צריך או שפחתל ממתכת או כפיס מעץ. ואילו הסיד הזה שאתה שם אותו הוא נוזל, אתה שופך אותו, זה שפריץ כזה, קודם כל אין לו אביות בדווקא, יכול להיות שלא תהיה לו אביות, זה יכול להיות ממש ממש רק חזות בלבד, לא יותר מזה. דבר שני, לא צריך, אי אפשר לעשות את זה בכפיס, כי זה חסר משמעות בכפיס, זה צריך אולי מברשת, לא כפיס, או מפה, לשון של הרמב״ם זה מפה. למה, אז עכשיו אני רוצה להסביר למה הרמב״ם כתב מפה, הרעבד חלק עליו, אמר אני רוצה כפיס, הם פשוט חלקו בשני סוגים של סיד. ואני מצאתי לזה ראיה בדבריו של המאירי. המאירי, כשהוא כותב איזה סיד היו משתמשים, הוא כותב שמלבנים היו את המזבח בחלב של סיד. לא סיד. חלב של סיד. זה מים, הם דללים אותו במים. אז אף על פי שהגמרא במסכת שבת בדף קוף כותבת שכשהאדם היה שם חלב וטובל במקווה, אז אם החלב היה לח, זה לא היה חציצה. אבל אם החלב כבר התייבש, זה חציצה. בסדר, זה חלב. אבל פה שאתה לוקח ושם בתוך הסיד מים, יכול להיות שאפילו חציצה לא יהיה פה, לא יהיה פה שום דבר. אבל שאלתי את עצמי, כל הזמן היו זורקים דם על המזבח, נכון? זה היה חלק מהעבודה. דם זה אחד הדברים שהגמרא אומרת שהוא כן חוצץ. זאת אומרת, דם כולנו מבינים, יש לו אביות, הוא סמיך. קורש מהר מאוד, לכן היו כל הזמן מחזיקים, ממרסים בדם. אז כשזורקים אותו על הקיר, אז יש דעה במשנה שאומר, דעתו של רבי, שהיו מנקים משבוע לשבוע את המזבח. אבל אתה רואה שהרמב״ם לא פסק ככה, הרמב״ם אומר לך פעמיים בשנה, זאת אומרת שהיו זורקים ועוד פעם זורקים ועוד פעם זורקים ועוד... התמלא שם האביות של הדם. למה בזה לא היה שום שאלה שזה לא נחשב שאתה כאילו מגדיל את המזבח פשוט, משום שזה חלק מהמצווה, זה חלק מהמזבח. למה הגמרא דיברה ואמרה שכשאתה שופך את הדם ואתה עושה את זה עם הפר ואתה עושה כיסוי הדם, למה זה כן עכשיו שאתה מגדיל את המזבח? כי זה לא חלק ממצוות ההקרבה. מצוות ההקרבה הייתה לשחוט, לעזות את הדם, לא לחסות את הדם. לחסות את הדם זה היה מצווה, אבל לא הייתה מצווה ששייכת למצוות ההקרבה. ולכן זה היה נחשב כהוספה למזבח, וזה לא היה נחשב כהוספה למזבח. אז זה מאוד מאוד שונה, מאוד מאוד משמעותי. עכשיו, כשאנחנו מדברים על הסיד שאנחנו שמים על המזבח, אז הדם הזה שהתמלה שם, הוא לא נחשב תוספת, כי הוא חלק מהמצווה. עליו שמתי סיד. לדעת הרמב״ם לא היו מגרדים, ככה אני סובר. לדעת הרמב״ם לא היו מגרדים. עליו היו שמים את הסיד, אבל הסיד הזה היה עם מים, אז הוא היה אפס, זאת אומרת לא היה לו חוץ מ... ואכן הרמב״ם מדגיש שהיו עושים את זה במפה ולא היו עושים את זה בכפיס, כדי ללמד אותך שהיה מדובר באמת בסיד שהוא נורא נורא נוזלי, שהוא לא היה מוסיף על האביות של המזבח. כך נראה לי שאפשר להסביר את העניין. לענייננו, שאנחנו מדברים על ניקיון המזבח, יש חידוש מעניין שכותב הרמב״ם. הרמב״ם כותב, אם יש בן אדם שלא נטמא אף פעם בחיים שלו, בטומאת מת למשל, ויש בן אדם שנטמא ונטהר באפר פרה אדומה, מי יותר טהור? הרמב"ם בפירוש המשניות למסכת פרה, פרק ג' משנה ג', כותב
שזה שנטמע הוא טהור יותר. למה? משום שהתורה מעידה עליו שהוא טהור. מה שאין כן זה שזה רק חזקה, לא. עכשיו, זה יוצא אצלו נפקמינה למעשה. כולנו מכירים איך היו עושים את הפרה האדומה. איך היו עושים את זה? היו נשים מגדלות את בניהם במקום כזה שטהור, שהוא תומת הקבר לא יכולה, זאת אומרת שיש שם כפין על גבי כפין. ואחרי שהילדים היו גדלים, היו מושיבים אותם על השור, והשור היה לו נפח עם דלת, כן, הם שמים אותם על הדלת, ויש לו נפח, אז היה שומר, והם היו יורדים לשילוח, והם היו ממלאים מים, והיו מחזירים אותם חזרה. הם, שלא נטמעו אף פעם, אומר הרמב״ם, היו חוששים להם לטומאת התאום. לעומת זאת, אדם שכבר נטמע פעם, ונתאר, הוא היה הולך על בית הפרס, לא בית הפרס, אבל חשש טומאת תאום, ולא היו חוששים לו לטומאה. מה הסברה שעומדת מאחורי זה? הסברה היא ככה, אם אני מדבר רק על אחד שלא נטמע, אז הוא רק חזקה שהוא טהור. אתה לא יודע אם הוא נטמע או לא. אבל כשיש לך בן אדם שנטמע, ואתה יודע שהוא נטהר, אז אתה יודע בוודאות שהוא טהור. יש פה ודאות מוחלטת. אז אומר אותו דבר לגבי ניקיון המזבח. עד שלא ליבנת אותו, זה דרגה של מזבח כשר. כשליבנת אותו, זה דרגה שעכשיו הוא נקי, עכשיו יש לו את הניקיון, כי יש לו את הלכלוך, ואתה ניקית כביכול את הלכלוך שהיה עליו. איפה אנחנו רואים את זה בעבודת השם? יש מחלוקת בגמרא, האם צדיקים גדולים מבעלי תשובה, או בעלי תשובה גדולים מצדיקים, וההלכה נפסק שבעלי תשובה גדולים מצדיקים. למה? כי הוא היה שם, וחזר. אז הוא דחה את זה, דחה את הרע. הצדיק, אתה לא יודע אף פעם אם הוא יעמוד באמת. הוא לא אקטיב בתוך העניין, הוא לא אקטיב. וזה נורא מעניין שהרעיון הזה בא לידי ביטוי בהלכה נוספת. כדי לעשות בן אדם יהודי, צריך לטבול במקווה, אחד הדברים. יש מילה, טבילה וקורבן. היום אין לנו קורבן, אז מילה וטבילה. אז גר צדק שטובל, הוא טובל בעצמו. אבל אם אדם קונה עבדים, אז כתוב שהוא כופה אותם בתוך המים ומטביל אותם בכוח. אומר הרגצ'ובר, מי מהם קיבל את היהדות שלו חזק יותר? העבד שהאדון כפה אותו במים, או הגר שטבל מרצונו? אומר הרגצ'ובר, העבד חזק יותר. למה? כי הוא יכל להתנגד, הוא אפילו רצה להתנגד, והאדון שלו שם אותו בתוך המים. הוא השני, הוא לא היה בתנועה של התנגדות בכלל, הוא נהיה יהודי בלי שום תנועה של התנגדות. זה לא מספיק חזק. בסגנון אחר, העבד, מי עשה אותו יהודי? יהודי תפס אותו וקפה אותו בתוך המים. הגר שהתגייר, מי עשה אותו יהודי? ההבנה שלו, הגויית, עשתה אותו יהודי. אז פחות עוצמתי. אז כל פעם שיש לך מנגד, עצם זה שיש לך מנגד זה עוצמתי יותר. לכן כשהאדמו"ר הזקן יצא מהכלא, אז הוא אמר ששטר שיצא עליו ערער, וקיימו אותו, יותר אי אפשר לערער עליו. כל זמן שלא יצא הרער, אתה לא יודע. אבל זה שיצא הרער זה עוצמה חזקה יותר. קיימת אותו, הוצאת עליו אינפק, זהו, יש לזה חוזר. אז כל זמן שבית המקדש לא נחרב, לא יודע. אבל אחרי שאנחנו כבר גורשנו מגן עדן, ואחר כך מפני חטאינו גלינו מארצנו, עכשיו שאנחנו נחזור, זה יהיה חזק.
ואף אחד לא יוכל עלינו. זה יהיה עם עוצמות חזקות שהן עם ניקיון, עם ניקיון פנימי שבא מתוך הנפש, לא מאיזה השראה עליונה שאתה לא שייך אליה, אלא מתוכך, מפנימיותך.